בתור התחלה, כדאי לקנות 2 פלאשים. לא לזכור, זה לא כזה יקר. יש היום את כל הפלאשים, אני לא מפחיתה מרקם, יש פלאשים סינים כאלה. לא, הם איכות טובה, הכל בסדר. טוב, אוקיי, לא יודעת, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. אני, כשהתחלתי לצלם, ידעתי שאני צריכה מצלמה, 2 פלאשים, ואז היה מכשיר הגדלה. אז מבחינתי זה הפקל שכל צלמת וצלם צריכים. היום במקום המכשיר הגדלה, הדפסה, לפטופ או מחשב, נייח. בכל אופן, 2 פלאשים. ואני גם ממליצה שהם יהיו זהים. למרות שאני מאוד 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 לא ממליצה לעשות תאורות זהות משני הצדדים, ואני עוד מעט ארחיב. אבל 2 פלאשים זהים, כדי שאם אני צריכה לעשות, למשל, לדוגמה, לצלם אותי, ואז לעשות על הרקע תאורה, אז יהיה לי 2 שאני יודעת שהם זהים, ויעשו מאחורנית אותו דבר, משני הצדדים. וגם כי זה נוח, 2 פלאשים זהים, כאילו בלי הרבה סיבות או אידיאולוגיה. בכל אופן, כשאני, כמו שאמרתי, אני ניגשת לבנות תאורה, אז התאורה הקלאסית היא מה שאתם רואות פה, וגם הכנו כזה רקע. חמוד. בכל אופן, אני מתחילה לעשות טסטים, וממש על ההתחלה, אוקיי, יש פה כיסא, אז זה פשוט, אבל זה נורא מצחיק אולי שאני כל כך מציינת את זה, אבל אני שמה X על הרצפה עם הגאפר, בגלל זה אני מחזיקה אותו כל כך בחגיגיות, כי אחרי קובעים את התאורה, אסור להזיז. ואתן תתפלאו לדעת שכל תזוזה קטנה מאוד משמעותית. זה נשמע לא הגיוני, אבל תראו, הפלאש הוא קרוב, ואז נגיד אם אני, לדוגמה, עומדת פה, הוא מאיר עליי, למרות שהוא מאיר יותר לרצפה. אם אני אזוז לפה, זזתי חצי צעד, הוא כבר לא מאיר, נכון? אז אני מסמנת. דרך אגב, זה בעלי אמר לי להגיד. כי זה דברים שאני עושה אוטומטית, אבל הם חשובים. אז כדאי לקנות גאפר, בכלל הוא שימושי להכל. רגע, אני אשים אותו בצד, אבל הנה, אני אסמן שלא תחשבו שאני רק אומרת. אפשר עכשיו הוא לא נקרא לי. מכירות גאפר? זה זה חומר פלא. אני לא סתם שואלת, לא כולם מכירים. זה דבק שעשוי מסיבי בד, והוא מאוד חזק, והוא מאוד נוח. במובן שאפשר לקרוע אותו כמו שעשיתי עכשיו. אז בחנויות, פעם הוא היה מאוד נדיר, היום יש אותו בכל חנות לצורכי כתיבה ולצורכי בניין. בכל אופן, אוקיי, סימנתי. עכשיו, מה שאני רוצה לספר זה הטעות השנייה הכי נפוצה שאני רואה, חוץ ממה ואני בכוונה אומרת את זה שוב, לשים כזה בהיר מדי, מואר מכל הכיוונים, בלי כיוון, וקצת מטושטש. את הטשטוש מוסיפים אחר כך בפוטושופ, כן? אז הטעות השנייה זה ששמים את הפלאש, הרבה פעמים כשיש לי
עוזר או עוזרת חדשים, אני אומרת, בבקשה לשים את הפלאש ב-45 מעלות, שמים אותו בגובה של הראש שלי. כי זה לרוב האנשים נראה הגיוני שהפלאש בגובה של הראש. לא, הפלאש תמיד צריך להיות קצת יותר גבוה. אלא אם כן זה אופק, ואז זה בגובה של למה? למה? אם אני עכשיו מצטלמת, אז זה הגובה. ככה. כאילו, פה הוא אפילו די הרבה יותר גבוה, אבל קצת פחות מזה. מישהו? מישהי? בגלל שאנחנו בעולם, האור תמיד מאיר אותנו מלמעלה, נכון? גם השמש, גם האור של החדר, תמיד אנחנו רואים את האנשים עם צל מתחת לאף, מתחת לסנטר. פה, כאילו, זה תמיד צל מלמטה. אם אני עושה את הפלאש בדיוק בגובה שלי, נגיד, לא רואים כל כך כי יש פה הרבה אור קיים, אז נוצר לי צל פה, ואולי אפילו קצת עולה כלפי מעלה. וזה לא נעים לראות. כאילו, זה משהו גם בהיותנו בני אנוש, אולי זה טיפה מוגזם להגיד את זה ככה, ובאמת, אם אתם חושבים על תאורת סרט אימה, אז תמיד התאורה באה מלמטה. אז זאת הקצנה, לא זאת הכוונה, אבל צל בצד לגמרי או עולה קצת כלפי מעלה, הוא לא נעים ולא אסתטי. ולא הרמוני ולא מעביר את הבן אדם. שזאת בעצם המטרה שלנו בצילום אולפן. מעבר כל היתר, יכולה להיות סיטואציה, יכול להיות סיפור, אבל קודם כל זה הבן אדם. אז תמיד את הפלאש קצת יותר מלמעלה מהראש. עכשיו, כשאני באה להכין את התאורה, אני נעמדת איפה שיהיה הבן אדם שמצטלם. זה יכול להיות בן אדם, זה יכול להיות קבוצת אנשים. ואני מסתכלת אם זה באמת אליי. עכשיו, זה לא כל כך אליי. אז בוא רגע אופק. תזיז את זה קצת בלי ליפול, אבל. תביא, אני אשתמש. טיפה לפה. לא. אז אני יושבת איפה שהבן אדם יהיה, ומסתכלת שזה באמצע. שהאמצע של זה הוא עליי. אוקיי, זה באמצע, כמעט. עוד טיפה פן ימינה, טיפה. והדברים האלה חשובים. רואות, אני ממש מסתכלת, זה לא שאני מודדת על מילימטרים, אבל אני באמת מסתכלת על זה. זה לא איזה מין, כאילו, אני לא עושה לכם עכשיו הצגה. זה משהו שאני עושה תמיד לבריאות. דבר נוסף, אני מסתכלת, למשל פה, זה קצת מעליי, נכון? אז אני מסתכלת אם זה יותר לרצפה, אם זה קצת מעליי. כאילו, למרות שזה סופטבוקס גדול, אז בסך הכל הוא מאיר פה את הכל, אבל עדיין אני רוצה שהאמצע של זה יהיה לכיוון הנכון. ועכשיו אני מתחילה לעשות ניסיונות. אז בואי טל. אני יכולה לצלם אותך? נעשה ניסיון. רגע, אז בואו נכבה את ה... זה מחובר? כן. דקה. אז אני רוצה לצאת מהתיקייה הזאת. טוב. את זה
זה ממש נשבר. טוב. תראו, רוב הסיכויים שזה יצא טוב, כי זו תאורה מאוד קלאסית, וטל נראית טוב, אני רצינית. וכאילו אין פה איזה, איך אני אגיד, משהו מסובך מדי. אבל בואו ננסה. אני מרגישה כמו קוסם שהולך להוציא שפן. עכשיו, אני רוצה גם להגיד שאני בדרך כלל, מתי שאפשר, אני עובדת עם חצובה. איזה עדשה? 85 מילימטר. ככה, אני עובדת, אני אעמוד פה. רגע, אז טל, אני אסתיר אותך לרגע, בסדר? אני עובדת רק עם עדשות קבועות, אני לא עובדת עם בכלל, כי הן יותר חדות, טובות, וגם, שוב, יהיו כאלה שיחלקו על דעתי, וגם בגלל שזה דורש ממני להחליט אם אני עובדת עם עדשה ארוכה, אם אני עובדת עם עדשה רחבה, ולדעתי בצילום צריך להחליט. אם לא באים עם החלטה, זה יוצא אנמי. אז את לא שלמה עם זה? לא, חשבתי, בסדר, ילדה טובה. אז מה שאני אבל רוצה להגיד, שאני בדרך כלל, ככל שאפשר, עובדת עם חצובה, וחצובה טובה, בגלל שאני, זה מחייב אותי להיות יותר ממוקדת, יותר החלטית, וגם אני יכולה לשמור על אחידות, וגם זה פחות כבד, שכשמצלמים 10 שעות זה משמעותי. אז למרות שיש לי מצלמה מאוד נוחה, עדיין, זאת אומרת, יש לה גריפ נוח והנדסת אנוש מאוד נוחה, עדיין אני משתדלת לעבוד עם חצובה. הרבה אנשים מתפלאים, אבל אני, ושוב, זה איזה מין מקדם אי פאניקה. כי אני חושבת שלרובנו יש את הנטייה הזאת, כשמגיעים לצילום, פתאום כזה, נכון? כאילו, התאורה, הזה, פה. לא. חייבים לשמור על איזה מין, אני לא יודעת אם קול, שקט נפשי, לא יודעת בדיוק איך לקרוא לזה, אבל זה ממש, אפילו הייתי אומרת, קריטי. אני גם לפעמים מאבדת את זה, ופתאום נכנסת לאיזה מין, לא יודעת, לקרוא לזה פאניקה, או כאילו, נגיד שאני עושה משהו, זה לא הולך. אין מה לעשות, זה קורה, אבל אני משתדלת שזה יהיה לעתים רחוקות. כן? כן. כשאת רוצה נגיד להיכנס כן. הכתיבה היא מאוד... נכון. נכון. אז קודם כל אמרתי חצובה טובה, ואני מתכוונת לזה. כי היא מאוד נוחה, נורא קל לי להזיז אותה, ואני גם מסדרת אותה בצורה כזאת שהיא תהיה ליד ימין פה, זה פה, כאילו נורא קל לתפעל אותה. אבל לפעמים, אני אמרתי ככל האפשר, אז לפעמים אני באמת מורידה אותה מהחצובה ועובדת מהיד. אני גם לפעמים מצלמת ברחוב, כאילו יש מלא סיטואציות, אבל... במה? למה? אוקיי. קודם כל, זו דרך. פטנט לא רע. אני לא... כאילו, יש לי רק מצלמה אחת טובה, אבל אני גם לא כל כך בעד לעבוד בשתי מצלמות וגם לא בשני כרטיסים,
כי זה עלול ליצור בלבול. פתאום המספור אחר, פתאום זה כאילו, זה עוד דבר, אני עובדת בצורה מאוד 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 סיסטמטית. צלם, צלמת, צריכים להיות מצד אחד מאוד יצירתיים, מאוד עם חשיבה אומנותית. מצד שני, כשאני ניגשת לצלם, אני כמו רס"ר בצבא, פחות או יותר. אני אומרת, אם כבר מתעמלת סובייטית, אבל אז אני שומרת על המון פרמטרים קבועים, בגלל שיש המון מקום לטעויות, ובגלל שמדובר במספרים ובהרבה דברים טכניים, אז ככל שאני שומרת על יותר פרמטרים קבועים, יש פחות אפשרות שיהיו טעויות, וזה לא רק העניין של טעויות, אלא לפעמים אפשר כאילו נשמת חוט העבודה. זה העניין. גם הסדר הזה חוסך פשוט... המה? הסדר הסיסטמטי הזה. כן. הוא חוסך עבודה? כן. אני חייבת לציין בקטנה שהרי אני עבדתי שנים עם פילם, ובפילם, בשיקופיות, לא סתם פילם, לא נגטיב, המרווח טעות הוא זעיר. המרווח טעות הוא של שליש צמצם. כמעט, נגיד, מעבר לחצי צמצם, כבר הצילום נהרס. אז הייתי הרבה יותר פנאטית, כי למשל, אי אפשר לשנות סיטואציה באמצע פילם. אי אפשר לשנות תאורה. כאילו, הכל, וגם היינו כל הזמן רושמים הכל. זה היה... אבל הרבה מהדברים האלה אני שומרת, למרות שבדיגיטלי זה פי מיליון יותר ורסטילי, אפשר בכלל להשוות את זה, אבל עדיין צריך לשמור על הרבה פרמטרים קבועים, ובעיקר בתאורת אולפן. אוקיי, אז בואו... רגע, אז... תראו. לא הסתכלתי אפילו, בואו נראה. רגע, זה לא הבזיק. אוקיי. תודה. אני אסתכל. רגע. אוקיי. מה שאני רוצה, והנה עוד סיבה למה אני לא אוהבת לעבוד כשזה מחובר לשם, ללפטופ, אבל לפעמים זה טוב. אני יודעת שאיה, את עובדת עם זה תמיד מחובר, נכון? אני גם אשת פוטושופ ולא לייטרום, אז זה עוד סיבה. הנה. טוב, אז לא נעים לי להגיד, אבל כמו שאמרתי, חשבתי שזה יצא יפה. רגע. הרבה יותר בהיר המסך. כן. למה אני כזאת גאוותנית? כי קודם כל זאת באמת תאורה שעשיתי הרבה פעמים. רגע, אבל אייל בכל זאת מצלם. ושנית, בגלל שטל, את יכולה לחזור. בגלל שטל יפה וחמודה, וגם מאוד הרבה סיבות. למה אני אומרת הרבה סיבות? יש מאחורי הרקע שחור. רגע, אני זזה יותר מדי. ורקע שחור זה סוד, ותלמדו, רקע שחור עושה כל בן אדם אינטליגנטי. כן. לא צריך להתאמץ. ותאורה מהצד ב-45 מעלות עושה עוד יותר כל אחד אינטליגנטי. אני תמיד צוחקת שתאורה מהצד, כל אחד נראה כאילו זה הכריכה של הספר שלו, שהוא כתב. אבל, אוקיי, אז בכל זאת יש פה כמה דברים שאני אוהבת, כמה דברים שאני לא אוהבת. אני לא אכנס לזה, כי זה עוד בסך הכל עוד אחת מהתאורות, אבל אחת מהתאורות שאני משתמשת בה הכי הרבה.
אז למשל, זה עושה לטל צל לא כל כך יפה ליד הפה, נכון? אז אני אשחק עם זה, ואני אעשה איזשהו פיין-טיונינג. אני יכולה, אופק, בוא תשב דקה. כן, אז תראו, זה צילום אולפן. אני מצלמת תמיד במהירות סינכרוניזציה של המצלמה, שברוב המצלמות היום היא 1/160. אבל בגלל שלי יש עבר של מצלמות פילם, אז אני מצלמת ב-1/125. שזה, איך אומרים? Old habits never die. וגם כי זה נחמד בעיניי. עכשיו, אני יודעת שאני כבר ראיתם, אפילו לא מדדתי אור. שוב, אני קצת משוויצה, אבל לא באמת, בגלל שאין לי במה להשוויץ בזה. כי אני שמה את המצלמה על 100 אסה, איזו, 100 אסה. שוב, אני רוצה שזה יהיה באיכות הכי טובה, עם הכי פחות רעש דיגיטלי, וגם היסטורית, הפילם המקובל בשיקופיות היה 100 אסה. אז כאילו, התוכנה שלי היא על 100 אסה, על מהירות של 1/125, ואז אני אומרת, זה יהיה בערך צמצם 8. בערך. 7.1, אולי 11, כאילו, אז זה לא כזה חשוב, בגלל שאני היום יכולה עם המצלמה הדיגיטלית מיד לשנות את זה. אני יכולה קצת לפתוח, קצת לסגור, כאילו אני רואה את זה. זה לא, אבל זה בדרך כלל, כשזה במרחק כזה, אלה הנתונים. אבל שוב, אין פה, זה לא משהו ללמוד אותו. זה גם תלוי בעוצמה גם של הפלאש שלך. זה תלוי איזה פלאשים יש לך. זהו, בעצם זה תלוי בזה. כי יש פלאשים יותר חזקים, יש יותר חלשים, ואני גם שמתי פה הרי אביזר תאורה. אני גם רוצה לדבר על האביזרים. אבל מה שאני כן רוצה להגיד, זה שלפעמים אני מגיעה נגיד משרדים של חברת הייטק, אני שמה את התאורה, וזה לא נראה טוב. בגלל שהבן אדם פחות תלת-מימדי. בגלל שאני צריכה לצלם למשל על רקע לבן, ורקע לבן זה נראה אולי פחות, זה יוצא מין אפור עכור או לבן עכור, כאילו. ואז אני מתחילה להזיז את הפלאש קצת ימינה, קצת שמאלה, קצת קדימה, קצת אחורה. אז למשל, לטל יש פה את הפלאש הזה, את הצל בצד ימין של התמונה, עוד, שאני לא כל כך אוהבת. אז אולי אני אזיז את הפלאש טיפה דווקא יותר הצידה, כי אני רוצה לסגור את הפלאש, את הכתם אור הזה, אני רוצה שיהיה לי גם שם צל. או מה שאני אעשה אולי, אני אוסיף רפלקטור, או אולי אני אוסיף עוד פלאש. או שאת יכולה להזיז אותה? לא, למה? יש לה מקום קבוע. לא, רק עם הפנים, לא עם ה... לא, אז תראו, כמה דברים. קודם כל, זה מאוד חשוב לבנות תאורה שמתאימה בכמה פוזיציות. הרי בן אדם הוא יצור נושם וזז. אז אני לא יכולה לקבע אותו ולהגיד לו את הראש רק ב-47 מעלות וחצי, אין כזה דבר. אז אני צריכה לבנות איזושהי תאורה שתתאים לקצת יותר, לטווח קצת יותר רחב. בנוסף לזה, דבר נוסף שהוא מאוד חשוב, ואני כל הזמן אומרת את זה לעוזרים שלי ולעוזרות, זה ששינוי, ולעצמי, בראש ובראשונה, שינוי אחד בפעם אחת. זאת אומרת, אם עכשיו אני מזיזה את הפלאש, אז אני לא אשנה את החשיפה. אם אני
משנה את החשיפה של המצלמה. סליחה. אז אני לא אחליש את הפלאש, לדוגמה. כל פעם, כל שינוי, אני עושה רק שינוי אחד. כן? אם את לא מהנהנת, אז טוב. אז עכשיו, אומנם אופק נראה שונה מטל, אבל, תראו, ג'נטלמן, הוא קם ישר. זה בסדר. באמת, תראו, אתה רואה אותי? באמת, פה יש אביזר שנקרא בום, ואני מאוד אוהבת לעבוד איתו, אבל הוא כבד. אז אני באמת, זה כמעט האביזר הכי חשוב, חוץ מהחצובה. החצובה שלי מושלמת. אבל עם הבום הזה, אני כמעט ולא עובדת בלי שיהיה מישהו שיעזור לי. אז זה שיקול. זה עוד אחד מהשיקולים. כשאני מתכננת צילום, אני חושבת אם אני אהיה לבד, אם יהיה לי עוזר אחד או כמה עוזרים. כאילו, זה עוד שיקול מבחינת התאורה שאני מתכננת. בהחלט. זה לא, איך אני אגיד, זה לא מילה גסה, כי לפעמים אני יודעת שיש לי עזרה, לפעמים אני יודעת שאין לי עזרה, ואני מתכננת במידה רבה לפי זה. במידה רבה מאוד. אז אמרנו שהזזתי את התאורה. אופק, שב טיפה יותר פרונטלי דווקא. כן. רגע. אופק יותר גבוה. אוקיי. טוב. זה יותר טוב, נכון? למרות שטל, בואי רגע, אני אצלם אותך, בגלל שזה קצת לא פייר, וזה בניגוד לאני מאמין שלי, של ההמשכיות, פשוט לא רציתי להטריד אותה יותר. אבל אם אנחנו באמת רוצים לבדוק את השינויים, אנחנו חייבים לשמור על כל הנתונים זהים. אז, כן. בסדר. תודה. בואו נראה. כן, רואים? אז רוצות להתקרב רגע? אבל לשים לב פה להכל. תראו, רואות את הדבר הזה? פה? אני לא רוצה אותו, כי זה מין קמת לא יפה. רואות את זה? אין. על זה אני מראה. זה לכולם, באמת, זה אחד הדברים שאני אוטומטית מסתכלת עליהם. הדברים האלה שהתאורה יוצרת. עכשיו, ראית? אני מראה פה אין. בסדר. זה כבר יד של הבאה ועוד הרבה דברים. רגע, תעשה לי פה חיים קשים? רגע, אני אעמוד פה. רגע.